Only 5 conference children winners from Finland. And then 6 Romford Town Series Club from Great Britain. And only 7 Monfalcone from Italy. כן, לא, גם רומן מוביל, הוא לא מפסיד. מי זה עכשיו? מי עכשיו? דיל, מפריע, נו. הופתי! הופה! מי בסוף? מי נשאר? מי בסוף? שי. יופי, עדי. הוא סוגר על עדי. את המנהיג שלה. היא גם משבע, אבל... יותר כוח זה עליה. הרבה יותר כוח. וואו. איך שהיא כנוראית, טוב. יאללה. שי יעוף על המים. יאללה. איזה יופי, שי סופר בכלל, הוא מסתכל עליו. איזה יופי. זה החזק.